על הסוס הלבן. אני מברך את כל עובדי הבנק ביום חגם, וזה יצא לנו בדיוק לפני ראש השנה, שיהיה לנו שנה נפלאה ושמחה, שכל הזמן נוכל לחגוג וליהנות ולשמוח כמו שאנחנו עושים היום. צהריים טובים! אנחנו בטבע מעיין מהמרוץ למיליון. סבתי וסרתי 9 נשמות, הדרוזיות, הסגולות, הבנות דודות בשתי הצדדים, איך שלא תקראו לזה. אנחנו כאן בלונה פארק, באירוע של בנק אוצר החייל, האוצר שלנו, ואנחנו מראיינים פה את הקהל לברכות שנה טובה, ואתם איתי? איך את מרגישה השנה החדשה? מה המצב בבנק? מה המצב בפיננסי? אחלה אני חושבת. אחלה! חלל השנה החדשה, חיי, תגידי שנה טובה. שלום. שנה טוב? טובה. שיהיה לכם מעתה ועד עולם בהצלחה, אתם נשמות, נשמות, נשמות. עם אתי ממאסטר שף. קודם כל את לא מבינה איך בכיתי אתמול שלא ניצחתם, באמת! מה זה הדבר הזה? תגידו פה, סטמות, מי? טועה, בניפוק! סתומות אנחנו מפגשים, אתם. איציק, חיים, בוא לפה. איציק, רוצים לדבר איתך. חיים שלי, מה אתה אומר על אתמול? אני רוצה להגיד לך שאני אתמול הזדהיתי איתך למה גם אני מפסס פניות חופשי. בגללך לא ישנתי בלילה. סליחה, אני מצטער, לא התכוון. אפשר להגיד שזה פספוס המיליון? כפרה עלייך, אתם לא פספסתם, אתם זכיתם בעדת כל הקהל. מה את ברכת אותנו? בחתן, קודם, בסדר? באו. כן, לא יודעת. בריאות. בריאות? כן. מיליון? כן. יש לנו כבר פרוטקציות בבנק אוצר החייל. אני מוכנה לנהל גם אתכם למרות שאתם במקום השלישי. כפרה עליה, זה בנק אמיתי. 3, 4, אני מאחלת לכל עובדי אוצר החייל חג שמח, שנה טובה והמון נשיקות. תודה רבה לבנק, מאוד מאוד כיף, תמשיכו לעשות את זה כל שנה, שנה הבאה בטבריה בפארק מים, תודה רבה. קוראים לי עדיאל, אני מאוד נהנה פה, זה אבא שלי עובד בבנק אוצר החייל 36 שנים. תודה רבה לכל אוצר החייל, לכל משפחת אוצר החייל, אוהבים אתכם, שנה טובה. אחלה אירוע, כל מי שלא בא אז פספס בגדול, תודה רבה לאשתי היקרה. עומר, אתה אוהב את זה? אוהב את המקום? משפחת אוצר החייל, חג שמח, שנה טובה, תודה רבה על האירוע, הילדים נהנים. רצינו להגיד שאנחנו מאוד נהנים כאן, זה מאוד כיף לנו. זה פול ציורי מצוין, תדק ברגליים, מאוד. אני אומר שאני עושה משאז מאוד טוב, הבחור עושה לי משאז ממש טוב, ואני נורא נהנה. עכשיו עושים לי רפלקסיולוגיה ברמה מאוד מאוד גבוהה, בחור בשם אור שגר בתל אביב 4 שנים במקצוע, סוף הדרך, שפו, ממליץ עליו בחום. מרוצה מאוד, אנחנו פה שנה שלישית ביום כיף של אוצר החייל, וממש כיף, חבל על הזמן. הולך לעשות קלפים אינדיאנים. כיפק לאוצר החייל, כיפק היי! כאילו אנחנו אוהבים את הלונה פארק, אבל עם כל האוכל, עם כל הבלגן, שתייה, רינת גבאי, ממש כיף פה. שלום ילדים! ערב שמח במיוחד! שנה נהדרת בפתח! איזה כיף שבאתם ילדים! כולם! איזה כיף לראות אתכם כל כך שמחים! זה מקום מאוד כיף, כדאי לכם לבוא לכאן. שנה מוצלחת ושנה מתוקה תקווה. שלום, אני יובל ואני מאוד אוהבת את הלונה פארק. אז תסתכלו ונכנס עם הסקונדס לקלוקה. מסניף ירושלים, אני מאחל לכל משפחת אוצר החייל שנה טובה ומתוקה. אירוע מדהים, כולם נורא נהנים, קטנים, גדולים, מבוגרים. שרואים פה את כל הקהל הגדול הזה, מבינים מה המשמעות של משפחת בנק אוצר החייל, כי זו באמת משפחה גדולה. זוהי חגיגה שאנחנו מרגישים אותה
ולפי הדברים של כמה מכם, ממש מחכים ליום הזה ולרגע הזה. וזה כיף לראות אתכם, כולם נהנים, הילדים, המשפחות, אנשים. זו כבר מסורת שעובדי בנק אוצר החייל הופכים כל אירוע למגה אירוע וחגיגה אחת גדולה, וזה בזכות השמחה והאהבה הגדולה שיש לנו בלב. אני רוצה לאחל לכם באמת שנה טובה, שנה של בריאות, אושר, אהבה, שמחה. וכרגיל אני חולה עליכם. טוב, אנחנו רוצים להגיד תודה לוועד של בנק אוצר החייל על ערב בלתי נשכח ומהנה. הולכים ללכת תדע אם זה טוב או רע, שם בלונות. היה ממש כיף. היה מצוין, ערב מהנה, ילדים מאוד נהנו, תודה רבה לכם. מה יהיה? כל אחד מנחש קדימה, עד אחד שהוא אוהב. תודה לוועד היקר שלנו על הערב המדהים. היה יום מעולה, תודה רבה, היה מדהים, דני סנדרסון היה מדהים, הכל היה מעולה, 10. היה ממש ממש יפה, האוכל היה מדהים. היה כיף, היה נהדר, בנק אוצר החייל עושה עבודה נפלאה כל שנה, הכי כיף. כיף מאוד. למרות שלא הספקתי הכל. היה ממש כיף ותודה על ההפקה והאירוע היה מקסים. נתראה בשנה הבאה ושנה טובה לכולם. באחד שהוא היה מדהים, היה נהדר, היה אחלה. כיף לראות את העובדים נהנים ומקייפים, וזהו, אני אוהב אותם. לא נודע